היי לכולם וברוכים לבלוג צמבר השני. מקווה שנהנתם מהראשון. ורגע נפתח חלון שיתאוורר קצת. יופי. אז הרגע חזרתי מהלימודים והאמת מחר, היום קיבלתי שתי אס-אמסים על חבילות שהגיעו לי, אז מחר בבוקר אני אלך לאסוף אותם ונפתח אותם ככה ביחד, נראה מה הגיע. נראה לי שזה החבילה מהפולני ועוד חבילה שהמספר מעקב שלה לא תואם לשום דבר. אז זהו, עכשיו חזרתי, אני תכף אלך להכין לי ארוחת ערב. ארוחת ערב זה מילה גדולה לטוסט שאני כנראה אעשה לי או סלט, אבל כן, אני אלך להוריד קודם את האיפור. כל הזמן, תמיד כשאני מגיעה הביתה אני קודם כל שוטפת פנים כדי בעצם לתת לאור קצת לנשום ולא להיות עם איפור יותר מדי שעות, כי אם ככה אני באמת מהבוקר לא בבית. אז בואו נלך ביחד. טוב, אז דבר ראשון אני אוספת את השיער ואני אשטוף קודם עם מים את האיילנר והמאסקרה עד שיהיה לי בעצם שאריות, שיהיה יותר קל להוריד את האיפור, ואז אני מורידה עם מסיר איפור של גרניר. בדרך כלל אני משתמשת במסיר איפור השני עם המים הכתומים שהוא הדו-פאזי, הוא בעצם לאיפור עמיד במים והאיפור יורד הרבה יותר בקלות, אני יותר אוהבת אותו, אבל הוא נגמר לי והוא צריך להגיע לי בחבילה מהאתר הפולני, אז אני כרגע משתמשת עם זה. אז יאללה, בואו נשטוף את הפנים. קודם כמובן נשטוף ידיים עם סבון, כי חזרנו הביתה, היום שלם בחול. אז עד שאני נראית ככה, הורדתי את המאסקרה והאייליינר, ואני שמה על פד קוסמטי את המים מיסלריים, ומתחילה להוריד. באמת, בחיים אל תלכו לישון עם איפור. אמא שלי הרגילה אותי לזה באמת מהגיל שהתחלתי לשים עיפרון שחור בעיניים וזה הרגל הכי טוב שיש לי באמת. גם אם אני באה, אני לא יודעת, קצת שיקורה ועייפה, ואפילו אחרי החתונה של אחותי אני הורדתי איפור והייתי על הרגליים משבע בבוקר והתרגשות ואיפור כבד, וחזרתי בארבע והורדתי איפור, רק אז הלכתי לישון. אז זה באמת סופר קריטי. אז אני קודם מתמקדת בעיניים, זהו, ועכשיו אני כבר אתחיל להוריד את המייקאפ. אני לא אשקר, אבל המסיר איפור שאני משתמשת בו בדרך כלל הרבה יותר טוב ומסיר את האיפור הרבה יותר בקלות, את זה אני פחות אוהבת, פחות ממליצה, אבל פשוט זה מה שיש לי כרגע בבית. אז עד מחר. האמת יצאתי סתומה, אני צריכה להזמין שתיים שכבר יהיה לי ונראה למה לא הזמנתי, אבל לא נורא. זהו, אז אחרי שהורדתי את האיפור, צרי, חדשקון כואב, אחרי שהורדתי עם המסיר איפור, כמובן אני שוטפת עם סבון, במיוחד עכשיו שאני באמת מרגישה שהמסיר איפור הזה, הוא לא עושה את העבודה עד הסוף. אני כן מרגישה שיש לי קצת שאריות של מייקאפ על האור, אני רואה את זה גם לפי כמות המייקאפ שיש לי פה, כשבדרך כלל יש הרבה יותר, אז הנה, רגע. זה ממש לא כל המייקאפ שיש עליי, אז אני אוריד, אני אשטוף את הפנים עם סבון, סבון של לוקסיטן, סבון הזה, אז אני באמת ארטיב את הפנים ואשטוף אותו. זהו, עכשיו אפשר להוריד. תארי. זה פשוט חצובה קטנה שהזמנתי שיהיה לי למצלמה לצילומים. עוד לא, לא פתחתי עדיין כאילו לראות איך היא. אבל בגדול אם אתם רוצות לקנות כל מיני דברים כאלה, עדיף להזמין באלי אקספרס כי זה הרבה יותר זול.
אז זה הדבר הראשון. הנה, ככה החצובה נראית למי שתהה. זו חצופה קטנה, כאילו היא לא ממש גבוהה. אז אם בא לכם לקנות, אני אשאיר לכם לינק, תגידו לי. זהו, אז החבילה השנייה זו החבילה מהאתר הפולני. אני הזמנתי באמת חבילה לא ממש גדולה הפעם. רגע, אני אפתח, אני אראה לכם מה הזמנתי. אז היא נראית ככה, בואו נפתח. האמת, יצאתי קצת סתומה. בגדול, אני מזמינה משם הרבה פעמים את המים המיסלריים, הדופזים שאני משתמשת בהם, של גרניאל, כי זה הרבה יותר זול שם. בארץ זה עולה, אני קונה ב-35, כשיש מבצע זה או 30 או 25, 25. ממש נדיר שזה המחיר, בדרך כלל זה ב-30. באתר הפולני זה עולה 11.5, משהו כזה. זה 11.5 זלוטי, וזלוטי זה כמעט כמו שקל, אולי זה יוצא או 12-13 שקל, משהו כזה. אז האמת יצאתי קצת מפגרת, כי הייתי צריכה להזמין 2, אני לא יודעת למה לא הזמנתי כבר 2. המשלוח הפולני עולה 30 שקל. 30 זלוטי, שזה בערך כמו 30 שקל, וזה לא משנה מה גודל החבילה. ככה שגם אם את מזמינה חבילה ממש גדולה, זה עדיין יוצא ממש משתלם. אז יצאתי קצת מפגרת, גם פתאום נזכרתי בעוד דברים שרציתי להזמין, כמו ג'ל הגבות ודברים כאלה, ופשוט שכחתי מזה, אז אני צריך לחכות שיהיה עוד דברים שאני צריכה להזמין. אז זה מגיע ארוז מאוד טוב, כמו שאתם רואות. זה המים המיסלריים, זה 400 מיליליטר, בדיוק כמו בארץ, פשוט במחיר הרבה יותר זול, אז אני ממליצה. והאמת ששאר הדברים שהזמנתי זה כל מיני מסכות ודברים כאלה שלעונת מעבר הזאת שהאור נורא יבש, אז והזמנתי גם קונסילר שלי עומד לי ייגמר, והחלטתי שאני אנסה קונסילר חדש. אז רגע, אז הזמנתי קונסילר של קטריס, גם עד עכשיו הייתי משתמשת בקונסילר של קטריס, אבל קונסילר אחר, ואמרתי אני אנסה אחד חדש, ואז אני אגיד לכם איך הוא, אני אתקן אתכם. אז הזמנתי שתי חבילות כאלה של מסכת דבש, גם של גרניאר, זה מסכת בד, וזה לאור יבש עד יבש מאוד, כי עכשיו כמו שאמרתי בחורף בתקופת מעבר אני רוצה קצת לטפח את אור הפנים, כי אני ממש סובלת. בנוסף הזמנתי, רגע אני אראה לכם, הזמנתי מסכה כזו שאני עוד לא יודעת כל כך איך להשתמש בה, אז אני אסתכל. בגדול מגיע הבד בנפרד, פה למעלה, ופה למטה יש את החומר. הם מסבירים פה לפי השלבים איך צריך להשתמש בזה, אז אני אנסה, אני לא בטוחה שזה הולך להיות כל כך נוח, אבל אני אנסה, מה אכפת לי. אז זה המסכה הזו. והזמנתי פדים כאלה עם זהב לשים מתחת לעיניים, לנפיחות שיש להרגעת האור. אני אישית ממליצה גם לשים את זה במקרר לפני, ואז זה ממש נותן תחושה רעננה. אז גם את זה ננסה. וזה מה שהזמנתי מהפולני. כמו שאמרתי, יצאתי באמת קצת מפגרת, הייתי צריכה להזמין עוד מסיר איפור שכבר יהיה לי, וג'ל הגבות שכחתי, כאילו לא יודעת, ברח לי מהראש, עשיתי את ההזמנה ורק יום אחרי זה נזכרתי שבעצם רציתי להזמין עוד דברים. אז בגדול כל זה עלה 80 שקל, זה ממש לא יקר. אל תשכחו שיש לי פה גם פריימר שיספיק באמת למלא זמן.
המסיר איפור שהוא עצמו בארץ עולה 35 במחיר מלא, בוא נגיד 30 במבצעים. שלוש מסכות, פדים לעיניים, ממש זול. אם תרצו אני אשאיר לכם לינקים לדברים שאני קניתי או לינק לאתר, תיכנסו, תציצו. מי שלא הזמין לשם אז תיכנסו דרך הדפדפן של גוגל, כי האתר בפולנית ואז בעצם זה מתרגם לכם אותו לאנגלית והרבה יותר קל להשתמש בו ככה. אז זהו, זה החבילה מהפולני, ונראה לי שאני אלך להכין עכשיו ארוחת בוקר, אני מה זה רעבה, אז עוד לא הספקתי, כאילו כלום, קמתי, ישר הלכתי לדואר, לבנק, הגעתי הביתה, לצלם לכם מה קיבלתי, ועוד לא אכלתי. אז אני מקווה שאתם נהנות ככה מהבלוג צמבר, זה באמת פחות אולי יציאות ודברים, כאילו נסיעות, לא יודעת, ששווים ולוג, אבל גם בסקר שעשיתי ממש שמחתי לראות ש 90% נראה לי מהמצביעות רצו, או מהמצביעים, סליחה, גם רואים שפלמים, רצו שאני אעשה את הבלוג דצמבר, אז אני מקווה שאתם נהנים, נהנות. זהו, אני אלך להכין ארוחת בוקר ובואו נלך להכין ביחד. אז אני מכינה לי לארוחת בוקר טורטיה, כבר מאוד התעוררתי על עצמי אז אני יכולה לאכול משהו קצת יותר כבד. אני מכינה לי, יש לי טורטיה. טורטיה, אצלי זה מחיטה מלאה. ברגע ששמים תוספות על הטורטיה אז לא באמת מרגישים הבדל אם זה חיטה מלאה או קמח רגיל וכל הדברים האלה, אז עדיף לקנות משהו שהוא קצת יותר בריא. זה שמן של טונה שאני לא יודעת איך להזזל, הוא השפריץ עליי. וואו, וזה לא ירד, איזה בסה. טוב, לגבי מה שקרה לי מקודם עם השמן של הטונה, אני שמה סבון כלים על הכתם, והוא אמור לספוח בעצם את השמן אליו. טוב, אני משתמשת בכל הטונה, כי אני לא אוהבת להשאיר קופסה של טונה פתוחה במקרר, מקסימום אחר כך אני כאילו אוכל את זה בערב אם אני לא אסיים את זה. יכול להיות שאני אסיים, קופסת טונה זה לא הרבה. אז מפרקת אותה וחותכת את המלפפונים לריבועים קטנים. גם כמו שאתן רואות, אני לא אוהבת הרבה, לא בסלט ולא בסלט טונה, אז אני משאירה לי במהלך השבוע את הגמבה במקרר, בתוך שקית, ואוכלת את זה במהלך הימים. אז משהו כזה אני שמה, בואו נראה איך זה מספיק. אז עכשיו אני מוסיפה את המיונז. אני מוסיפה בערך כף גדושה ומערבבת. טוב, עכשיו אני מחממת כמה דקות את הטורטיה, כמה דקות מכל צד על המחבת, כדי שהיא תהיה קצת יותר קריספית. אז אני מחכה שהמחבת תתחמם ומחממת את הטורטיה. אז ארוחת הבוקר שלי מוכנה, טורטיה עם הסלט טונה, חתכתי אותה לשתיים, כוס תה ירוק עם נאנה, מושלם, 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 יאללה, שיהיה בתיאבון. טוב, באתי עכשיו לקחת את המשקפי ראייה שלי מקרולינה למקה. מסתבר שקיבלתי הודעה עוד כשהייתי בבנק ולא ראיתי שהם שלחו לי, אז הזמנתי את זה ביום חמישי וזה הגיע היום, יום שלישי. כאילו שישי שבת בכלל לא נחשב לימי עסקים וזה עד שבועיים. היא אמרה לי שיש סיכוי שאני אקבל את זה לפני, אבל ממש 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 לא ציפיתי שזה יהיה כאילו עניין של 4-5 ימים, במיוחד ששישי שבת באמצע. אז הן מגיעות באריזה כזאת, בואו נפתח ונמדוד.
ביחד. מדדתי בחנות רק לראות שזה יושב טוב. אז הן נראות ככה. כמובן צריך להוריד את הנייר הזה. אני אהבתי מאוד. אני בכוונה לקחתי צורה שהיא קצת שונה. אני כן חושבת שהצורה יותר חתולית, כאילו יותר מחמיאה לי, אבל רציתי משהו קצת שונה. אז בגדול אני מאוד אוהבת את איך שהן יושבות, ורואים טוב, אני רואה טוב. נראה, כן, זה המספר, הכל טוב, יופי. אני נהג איתם עכשיו לראות שבאמת אני רואה טוב. זהו, אז זה המשקפיים. 150 שקלים, חברים. אני לא יודעת, כאילו יש את כל הסייבר מנדי והדברים האלה, יש מקומות שהמבצעים עדיין ממשיכים, אז תבדקו, זה באמת מחיר חינם. זהו, אז אני חושבת שאני אסיים את הבלוג צמבר השני פה, ואנחנו ניפגש בעוד כמה ימים בבלוג צמבר הבא. מקווה שנהנתן מהסרטון. תשאירו לי לייק, תגובה למטה, אני מאוד מאוד אשמח. שתירשמו לערוץ אם אתן עדיין לא רשומות, אז תלחצו על הכפתור האדום למטה, סאבסקרייב. וזהו, אנחנו ניפגש בבלוג צמבר הבא או בסרטון הבא, נראה מה יעלה קודם. יאללה, שולחת לכן נשיקות והמשך שבוע מהמם שיהיה לכן. יאללה, ביי.